טוב שהזכרת לי, תודה, יאללה. אז נקדיש גם שיר לחתן המתוק, ללוי, שמתחתן עוד שבוע ויומיים. פלא גדול, עם חגית. נצרף לזה את היום הולדת של איילה בעוד יום. איזה כיף, איזה כיף הראש. ונצרף את היום הולדת של גל, שהייתה לפני יום. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצלה, תוך אמוני ים סגולה, בואי חלה, בואי חלה. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצלה, תוך אמוני ים סגולה, בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. נה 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 nine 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. נננאי, איזה זכות. Na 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 לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. נה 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 נה. איזה פלא אתם, געגעתי לכם משפחת אופיר. לך דודי לי, שלום עלייך, שישמור אותך. לני שבת נקבלה, לך דודי לי קראת קלה, פני שבת נקבלה. היי נאי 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 חכם דני. נאי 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 תענוג. נאי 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 שלום עליכם.
na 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 שלום עליכם לך דודי לקראת קלה פני שבת שלום עליכם לך דודי לקראת קלה דפיץ שבת תקבלה na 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 לך דודי לקראת קלה פני שבת נש שלום עליך אחי היקר לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה זה זכות פני שבת נקבלה פני שבת נקבלה פני שבת נקבלה פני שבת נקבלה מזל טוב איזה זכות ערב טוב ומבורך חברים וחברות, מבורך מאוד, כל הברכות. זו זכות להיפגש ככה. איזה פלא. כאילו כולם פה התחבאו מאחורי הדלת ו... נכנסו תוך שנייה. פלא גדול שלום עליכם אז נקדיש את הלימוד באופן אישי לכל אחד ואחת וגם באופן כללי לכולם ללא יוצא מן הכלל וגם מישהו יוצא מן הכלל גם לא נקדיש את הלימוד גם מישהו יוצא דופן גם מי ששומע אותנו עכשיו בעוד יומיים בדרך המופלאה של הטכנולוגיה נקדיש את הלימוד לרפואה של הרב מרדכי אלישיב בן שושנה מה שרציתי לדבר הערב זה נקודה שהיא בעצם אני מזהה אותה בעצמי יכול לזהות אותה בתוכי זה נקודה שאנחנו בעצם יש לנו חלק מהמסע שלנו החיים זה להתמודד עם, עם העניין הזה וזה קשור גם לפסח זה העניין הנוקשות נוקשות זה חתיכת דבר בעצם יש בתוכנו כל מיני חלקים יש חלקים לומדים יש חלקים נפגעים יש חלקים שמחים יש חלקים מתרגשים ו
ודווקא יש חלק מסוים שהוא חלק נוקשה. חלק נוקשה זה דווקא חלק שהוא יש לו קושי גם להיות בלמידה, יש לו קושי להיות בדיאלוג, קושי להיות בשיחה. החלק הזה הנוקשה זה חלק שקשה להסתדר איתי באותו חלק. יכול להיות שאם 400 אנשים לא יתגלה החלק הזה, ואם בן אדם אחד יתגלה החלק הזה. ממש ככה. זה פלא גדול לגלות את החלק הנוקשה. כי החלק הנוקשה הוא בעצם, הוא הסוד של החיים שלי, ואם אני זוכה לפגוש אותו, אז אני יכול לאהוב. אני יכול להרחיב את הלב שלי למדרגה של אהבה. המקום הנוקשה הוא בעצם בכל מערכת יחסים עמוקה. אני בעצם מגלה את המקומות האלה בתוכי, שהם מקומות נוקשים. מקומות שהם נהיו קשים, מקומות שבעצם נהיו לא דיאלוגים. קשה לדבר איתי עליהם, קשה לי לדבר עליהם. המקומות הנוקשים, כשאני בעצם לא מרפא אותם, אז אלה מקומות היותר פוגעים שנמצאים בתוכי, שאני יכול לפגוע באנשים בכלל בלי להתכוון, בלי רצון. ולפגוע באנשים זה בעצם נזק בלתי הפיך, במיוחד באנשים קרובים. כשבעצם החלק הנוקשה שבתוכי, הוא יכול להיות בלי בקרה, בלי זיהוי, בלי מקום שאני מזהה אותו. במשך הרבה שנים, מול אותו בן אדם או מול כמה אנשים, אז ממש הלב יכול חס וחלילה להיסגר לצמיתות. גם לזה יש הרבה פעמים רפואה. אבל יש לנו הרבה פעמים מערכות יחסים שבהם לא כל כך ברור לנו למה זה לא הולך, למה זה לא מסתדר עכשיו. ואם אני אתבונן במשך שנים על שנים על קשר שבמשך הרבה שנים מה שהוביל אותה היה נוקשות מאוד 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 חזקה, פנימית וחזקה, והמקום הנוקשה הזה הוא מקום שאני לא מודע אליו. זה יכול להיות משהו שקיבלתי בירושה, מתנה מאבא או מתנה מאמא, מתנה בעצם שקיבלתי, אני אומר מתנה במרכאות, מתנה שקיבלתי תוך כדי חינוך, שככה חינכו אותי שצריך להגיב או שככה צריך להתייחס. מין גישה כזאת לחיים נוקשת שהולכת איתי כי לא ביררתי אותה, והיא הולכת איתי גם כי בעצם היא התפתחה אצלי בתוך הנפש לאימפריה. ובעצם המקום הנוקשה הזה הוא מגיע מהחלישות. דווקא המקום הנוקשה שבי הוא לא מגיע מהמקום, מהנקודה החזקה שבי. המקום הנוקשה הוא מגיע מהמקום החלש שבי. הלא מטופח, הלא מעובד. ככל שהנקודה שלי מתחזקת יותר, אז הנוקשה, שזה בעצם הבקשה העמוקה, המקום הנוקשה שבי, יש בי בקשה עמוקה שהוא יהפך להיות יותר ויותר מקום גמיש. ככל שהמקום הזה מתחזק בתוכי ונהיה חזק, אז הוא גם נהיה גמיש. אני נהיה אדם גמיש. הדבר הכי, ככל שמשהו יותר נוקשה הוא פחות יכול להיות, לא מכיר את התכונה הזאת של גמישות. כשבעצם כשאני מקבל יורש או מקבל או עובד על עבודה של גמישות במקום שהייתי קשה, הייתי בו קשה ועכשיו אני למדתי להיות גמיש בו. חתיכת קול יש לו בלי עין רע. אז אני
אז משהו בקשר הזה, אני קונה בעצם קשר חדש עם בן אדם שמולי. המקום הנוקשה הזה, ככה גם מובא ברבי נחמן וגם בזוהר במקור, המקום הנוקשה הזה הוא קשור להחמצה, לחמץ, לחמץ שאני כל כך ניזר ממנו בפסח, כי יש לי בעצם מערכות יחסים שלמות שהחמצתי אותן. זאת לא החמצה חד פעמית שבעצם החמצתי איזה הזדמנות של החיים שלי, אלא זאת החמצה שהיא חוזרת על עצמה, מין החמצה כרונית. זאת אומרת, אני יכול להחמיץ בן אדם באופן קבוע, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום. זה פלא גדול. לגלות שהחמצת בן אדם במשך 10, 20, 30 שנה, כל יום. חוויה די מתסכלת. אנחנו כבני אדם, בעצם יש לנו עניין כזה שאנחנו מאוד מאוד כרונים, חוזרים על עצמנו. נכון. נכון מאוד, אשריך. יש לי הזדמנות כל פעם. זאת אומרת, אני יכול גם כן לרפא את המקום הזה. עד שלב מסוים שבעצם דרכנו נפרדות, ואז הרבה פעמים קשה לרפא עם אותו בן אדם, אבל אני יכול לרפא את אותה תכונה מול בן אדם אחר. למה? נכון, נכון. זה קשור למקומות שמשרופים, להיכלות השרופים. נכון, תודה. מקומות שנשרפו אצלנו זה גם מקומות שאני בעצם מרגיש שאני החמצתי אותם לחלוטין. יש חמץ נוקשה, חמץ שכבר, אפילו החמץ בעצמו כבר נהיה נוקשה. מלפפון חמוץ. זה גם חמוץ. כן, כן. נכון. זה גם סוג של חמץ, להיות חמוץ. כן. אז בעצם המקום הנוקשה הזה הוא מקום בתוכי, שאם אני, לא מכיר אותו, אם אני לא מכיר בו, אז הוא בעצם גורם לי במערכות יחסים מסוימות לגלות את הצד הנוקשה שבי ולפספס אותם לגמרי. יש פסוק בתהילים, גאר חיית קנה. גאר חיית קנה. חיית הקנה, ככה מרומז בתהילים, על הבעלי חיים שנמצאים באזור הקנים. ובזוהר הוא מדבר על חיית הקנה, שחיית הקנה זה החיות של קנה הנשימה שלנו. זאת אומרת, יש לנו קנה נשימה בתוך הגרון, יש לנו ושת שדרכו עובר המזון, ויש לנו את הקנה שדרכו עוברת הנשימה, ויש בקשה שנקראת גאר חיית קנה. זאת אומרת, לרפא את הקנה שממנו אני נושם, את חיות הקנה. חיות הקנה, אני בעצם... כן, הגרון, נכון, צ'קרת הגרון, צדיקה. גאר. גאר זה... גאר זה מין שאלה טובה. גאר זה, אפשר להגיד, זה התעוררות מסוימת. יש כאלה, מי שתם, יש בתי כנסת כאלה קפדניים. כן, כן, בדיוק, בדיוק. רגע, אותיות רגע. גאר זה אותיות רגע. יש לי חבר שפעם אחת הגיע לאיזה בית כנסת שהוא מאוד מאופק היה, והוא נשמה יקרה, הוא אוהב למחוא כפיים בתוך התפילה. אז הוא היה ככה בתפילת 18, והוא התחיל לעשות כזה, למחוא כפיים. ואז הגבאי שם של הכנסת עשה לו ככה. אז הוא חשב שהוא מלהיב את הגבאי. אז הוא התחיל לענות לו. ואז הגבאי עושה לו. ואז הוא עושה לו. ככה אמר לי שזה תפילה שלמה. הוא התחיל לעשות. כן, רק אחרי כמה פעמים שהיה בבית כנסת, מישהו אמר לו שהגבאי לא מנסה לשיר איתו, אלא הוא ניסה לגעור בו. איזה מזל שהוא לא שם לב.
הרגה, קייל תערוג. איזה יופי, קייל תערוג. יש בזה נקודה מאוד מאוד עמוקה בגער הזאת, בגערה הזאת, כי היא לא גערה כעסנית, היא גם לא גערה שהיא רודנית או נוקשת. אנחנו נסביר את העניין הזה, כי זה עניין מאוד מאוד גדול. אני צריך להתקרב למיקרופון דרך אגב? יש עניין כזה או שזה בסדר? כן? יופי, יופי, יופי. תודה רבה. דרך הגרון. בעצם הגער חיית קנה בזוהר הוא מביא שכוח החיות הוא צריך לעבור מדי פעם גערה, כי בעצם אני לפעמים שוכח איך לחיות. פשוט שוכח איך לחיות. זאת אומרת, נקודת החיות היא נקודה נורא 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 עדינה, ואני צריך להזכיר לעצמי מה זה חיים פעם בכמה זמן. זאת אומרת, הנקודה הנוקשת היא שוכחת איך לחיות. ואז אני צריך פתאום להזכיר לה את זה. הוא מביא שברגע שאני גואר באות חטא, בנקודת החיות שנקראת אות חטא, אז הרגל של האות חטא היא משהו נשבר אצלה, והיא נהפכת לאות ה. פלא גדול. האות חטא נהפכת לאות ה, ואז החמץ נהפך למצה. כי ההבדל בין חמץ למצה, זה הנקודה הקטנה הזאת של האות חטא. פלא גדול. בעצם הגערה הזאת היא לא גערה שהיא מלאת כעס או קשה. אני צריך להיות נוקשה עם הנוקשות שלי. זה לא יעזור לי. זאת אומרת, אני גם נוקשה, ואני גם נוקשה עם זה שאני נוקשה, זה בטח לא יעשה משהו טוב. הגער חיית קנה זה להזכיר לעצמי שאני חי. תזכיר לעצמך שאתה אדם חי. זאת אומרת, אני בתוכי יכול להיות אדם חי, ושכחתי איך לחיות. יש לי מקומות מסוימים שבהם אני כבר לא זוכר איך לחיות, וזה מתבטא בנוקשות. ואז אני מקבל את הגערה העמוקה הזאת, מתוך הרצון לחיות, ואז קורה איזה פלא. החמץ שאני החמצתי, הקשרים האלה שאני פספסתי ושאני מפספס יום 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 יום, הם הופכים למצא. אני מתחיל למצות קשרים, מתחיל להיות שם במיצוי עמוק. גער חיית קנה. שמה? חזק, להשתעל ככה. כן, יפה מאוד. שעל, נמצא את השעל. אז בעצם הנקודה של הגער חיית קנה היא נקודה מאוד מאוד עמוקה, והיא הנקודה שאמורה להזכיר לעצמי שאני לא חייב להיות נוקשה. אני יכול להיות חי. קודם כל, יש לי עניין לזהות את הנקודת הנוקשות בחיים שלי. נקודת הנוקשות יכולה לבוא או בצורה של גבולות נורא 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 חזקים, יותר מדי חזקים, שמתגלים במערכת הזוגיות, או מול ההורות שלי, או מול ההורים שלי, או מול חבר טוב, או מול בן אדם שהוא איש סודי, או מול עצמי. וגם הנוקשות יכולה להתגלות בגבולות רופפים מאוד. זאת אומרת, גם כשהגבולות שלי לא ברורים בכלל, ואני כביכול מאוד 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 רופף שם, שלום עליכם, זה גם יכול לבוא מנוקשות פנימית גדולה. כי אני כל כך נוקשה עם עצמי, שאני לא מרשה לעצמי לראות את המציאות נכוחה, לראות אותה כמו שהיא. איך אני יכול לזהות אם יש לי נקודת נוקשות, שבאותה נקודה פשוט קשה לי, נורא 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 קשה לי. קשה לי עם הבן אדם הזה, כי אני לא מעיז להיות אני לידו, כי אני נוקשה עם עצמי. או קשה לי עם הבן אדם הזה, או קשה לי עם עצמי, כי אני יותר מדי סוגר. יש לי גבולות נורא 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 חזקים, יותר מדי חזקים. אני נהיה אלים במקום הזה. המקום הזה בעצם מבקש ממני לרפא את החיה, ובזוהר אומר גם לרפא את הקנה.
ברגע שהאות ח' של חיה נהפכת להי, אז החיה נהפכת להיה. לשון עבר. פלא גדול. אני בעצם הופך את ה... אני מזהה שהחיות שלי היא נתקעה באיזושהי נקודה בעבר שלי. נקודת שנקראת היה. מה שגורם לי להחמיץ כרגע את היום יום הוא העבר שלי. אני נוגע בנקודת ההיה, והוא אומר בזוהר ששוברים את החטא רק באופן זמני, כדי לחזור אליה אחרי זה. אנחנו עתידים להתחבר אליה בחזרה. לכן, אחרי פסח אנחנו חוזרים לאכול חמץ, כי אנחנו חוזרים לעוד חטא, לחיות שלנו. אבל זה כבר לא נקרא חמץ, כי זה לא החמצה. זה חיות. אבל החיות שלי, אני יכול... צמח. במקום חמץ, צמח. יפה מאוד. צומח. יפה מאוד. החיות שלי היא דבר נורא נורא עדין שאני יכול פשוט להיפלט ממנו. וככה חזן מביאים שהעולם הזה נברא באות ה'. על הפסוק, ביטחו בהשם עדי עד, כי ביה השם צור עולמים, יה זה י' וה'. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הבא באות י' ואת העולם הזה באות ה'. ולמה הוא ברא אותה, את העולם הזה באות ה'? כי ה' יש בה את אלמנט החיים של חטא, של החיות, אבל אתה יכול לצאת משם בכל רגע נוכח. אתה יכול להיות לא חי בכל רגע נוכח. אם רק תבחר או שלא תבחר, תגלוש להיות לא אדם חי, אז אתה תיפלט ללמטה, מהלמטה של האות. אז הם אומרים, טוב, אז תחזור בחזרה ללמעלה. ואז חז"ל מגלים סוד גדול, אתה לא יכול לחזור לחיות מאותו מקום שיצאת מהם. אתה חייב פתח אחר. פלא גדול. זה עמוק מאוד. צריך פתח אחר. מובא שהפתח האחר הזה, זה שנמצא בצד ולמעלה, הוא פתח יותר עמוק. זאת אומרת, איך שאני הכרתי... תודה רבה, איזה צדיקת. דווקא לא, לא מנוזל, אבל... תודה רבה, איזה צדיקה, איזו רגישות נפלאה. נכון, נכון. למה זה? בגלל ש... למה צריך לחזור בעצם לנקודת החיים דרך הפתח העליון? כיוון שהפתח העליון הוא מרמז על יצירתיות. יצירתיות זה בעצם הפתח שהוא בצד של החיים שלי, והוא בלמעלה. הוא בעצם מקום לא צפוי. הלמטה מושך אותי באיזשהו מקום להיפלט מהחיים של עצמי, וכדי לחזור... אני לא יכול לחזור לאותם חיים שחייתי. זאת אומרת, אם בן אדם עזב מקום מסוים, כי היה לו שם קשה, ואז הוא נפלט מהמקום הזה, הוא לא יכול לחזור לאותו מקום אף פעם. אלא אם כן הוא יגיע ממקום אחר לגמרי. אם בן אדם גדל במציאות דתית ויצא ממנה, הוא לא יכול לחזור אליה. אלא אם כן הוא יגיע ממקום אחר. כי למה שאני אחזור למקום גרוע שחייתי בו? למה? סבלתי שם אז, למה שאני לא אסבול שם גם היום? הדרך היחידה שלי בעצם לעשות שינוי בחיים שלי זה לחזור מפתח אחר. נכון, זה נקרא בעלי תשובה. זה נקרא מקום שאני בעל תשובה, שעשיתי בעצם תשובה עמוקה, שעשיתי שם מעבר עמוק. למה? עוד פעם? בתוכנו? המקומות שאני, שאלה טובה, המקומות שאני יוצא מהם, המקומות שאני נפלט מהם, הם מקומות שאני זוכר שהייתי חי בהם, אבל כנראה שחייתי לא בצורה כל כך מבוררת. כי אם הייתי חי שם בצורה מבוררת, כנראה שלא הייתי צריך להיפלט מהם. הסיבה שאני חוזר, זה כי אני לא מכיר משהו אחר. האות ה' אומרת לי, תקשיב, יש עוד דרכים בעולם. חלק מהעניין של ההתמכרות זה שאני לא מכיר דרך אחרת. אני רק מכיר איך אני עושה את מה שאני עושה, או לא עושה את מה שאני לא עושה. לא הייתה לי בחירה. נכון. ועכשיו יש לי בחירה חדשה. באות ה' בעצם אני מגלה
שיש לי עוד אפשרות להסתכל על כל העניין בצורה אחרת לגמרי. ובשביל זה אני מבקש לרפא את הנוקשות שבתוכי. המקום הנוקשה הזה בעצם הוא מקום שכדי לרפא אותו, להפוך אותו בעצם למקום גמיש, אני צריך כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן לחזור עליו. מלשון קנה לך חבר. פלא גדול. איך אני מרפא את נקודת הקנה הזה? אני הופך אותו לקנה לך חבר, לקניין. עיקר הקניין שיש לנו בעולם זה מול המקום הנוקשה. כשהצלחתי להפוך מקום נוקשה למקום גמיש, קניתי קניין. פלא גדול. והבן אדם שמולו הייתי נוקשה, תהיה לי איתו אהבת אמת. כי זכיתי לרפא שם הנקודה עמוקה ביותר. אבל בעצם הריפוי במקום, מול המקום הנוקשה הוא ריפוי של מצה. מצה כתוב בזוהר זה מלשון מריבה. דאבדין מצותה בעד השכינתה, שעושים מריבה. כי נצו אנשים. בעצם המריבה זה בעצם אני כביכול רב עם המקום שרגיל להתקשות אצלי, להיות נוקשה. מקום שנהיה בעצם רגיל להיות נטוש. מקום שרגיל להיות חסר דיאלוג, חסר שיחה. ככל שאני בעצם לא במקום, שאני עוזב את המקום הזה במנוחה, הוא פשוט הולך וגדל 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 וגדל. מובא על שלמה המלך שכשהוא נשא את בת פרעו, בא המלך גבריאל ונעץ קנה בים, ומהקנה הזה יצא כרך גדול ושמו רומי. ככה חזל מביאים. זאת אומרת שמהקנה הזה, הקנה הזה הוא תוצאה של איזה חוסר דיוק עמוק שעברתי אותו, מיצר מצרים בת פרעו, וככל שאני בחוסר דיוק הזה, אני נוטש אותו ומשאיר אותו שמה, אז בעצם יכול לצאת מזה ארץ, אימפריה שלמה של כאב מהנוקשות הזאת. זאת אומרת, הנוקשות הזאת, אם אני לא כל הזמן באיזשהו מקום מוצא את עצמי רב איתה, אז היא הולכת וגדלה וגדלה וגדלה. המריבה הזאת זה לא דרך לחיות. אני לא רוצה לחיות כל החיים שלי במריבה. אבל מול הנקודה הנוקשת שאני מזהה בחיים שלי, שהיא לא צריכה להופיע אפילו כל יום, אבל היא מופיעה במקומות מסוימים מאוד ואני לומד אותה לאט לאט, אני צריך ללמוד לא לשקוט ולא לישון. כי המקום הזה בעצם, אם אני לא נמצא שם בתודעה מודעת, בהכרה, אז המקום הזה נהיה חזק, והנוקשות הזאת הופכת להיות אימפריה של נוקשות, ממש ככה. אנחנו מזהים מערכות יחסים כואבות בין הורים וילדים, מערכות יחסים כואבות בין בני זוג, שבעצם נמצאים על הבסיס הנוקשה, על המקום הנוקשה. המצה, גם התכונה של המצה, כדי לא להפוך לחמץ, היא מבקשת כל הזמן תנועה. אחד מההלכות שנוגעות במצה, שאם בן אדם הוא שופך מים על קמח, ואולי שתמיים והקמח כל היום אפילו, זה לא יכול להחמיץ. זאת אומרת, אפילו אם יום שלם אני אזיז עיסה שיש בה מים וקמח, אני כל הזמן אהיה בתנועה איתה, לא תהיה לה אפשרות להחמיץ. רק ברגע שאני אעצור את התנועה, היא תתחיל להתנפח ולהחמיץ. ככה זה המקום הנוקשה, שברגע שאני מתחיל להשאיר אותו, שם הוא מתנפח והוא גדל. המקום הזה הוא בעצם יכול לנהל לי את החיים, יכול להיות מקומות, מקום כזה. מסופר על רבי אלעזר בן רבי שמעון, יש גרסה אחרת שזה רבי שמעון בן רבי אלעזר, שהוא יצא ממגדל גדר, וליבו היה גס בתורה, הוא היה נוקשה. והוא פתאום ראה איזה בן אדם, ואמר לו, רקע, כמה מכוער אתה. תפס איזה בן אדם ברחוב, שם בדרך, ואמר לו, תקשיב, אתה מכוער. ממש ככה. והוא נפגע מאוד, הוא אמר לו, לך לאומן שעשאני, ותגיד לו איזה כלי מכוער עשית. ואז הרבי הזה תפס את עצמו, והלך אחריו, וניסה לפייס אותו. כשרבי אלעזר הוא בעצם אומר לו, כמה מכוער אתה, זה בעצם המקום שבתוכי, שיכול להיות נורא נורא ביקורתי,
שיכול להגיד לבן אדם, תקשיב, אתה נראה כבר לא טוב כמה ימים, אבל לא בקטע שאני דואג לך כי אתה חולה, אלא בקטע ביקורתי. תעשה משהו עם עצמך. כמה לא מתוחם אתה, כמה עצל אתה. המקום של הביקורת שבתוכי יכול, אני יכול למצוא שם משהו נורא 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 נוקשה, שהוא מתלבש כרצון לעזור לבן אדם, אבל יכול להגיד לבן אדם במילים אחרות, תקשיב, אתה ממש מכוער. זה כואב. זה מראה מאוד מאוד כואבת. הרבה פעמים אנחנו לא קוראים לבן אדם מכוער במילים האלה, אבל משום מה אחרי שהוא מדבר איתנו, הוא מרגיש נורא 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 מכוער. זה כואב. זה כואב. לפעמים אתה יכול להיות עם בן אדם שלא אמר לך מילה, אבל אחרי שאתה נמצא במפגש איתו, אתה פשוט מרגיש מכוער. ואז אתה מבין שנגעת בנקודת הנוקשות. נקודת הנוקשות היא בעצם לא מאפשרת ללמוד או לראות תנועה אחרת בחיים, ומיד מביאה את הנוקשות הזאת, איך הדברים צריכים להיות. זאת אומרת, אתה לא בסטנדרט. רבי אלעזר בן רבי שמעון, אחרי המקרה הזה, בסוף האיש הזה הוא מבקשים ממנו אנשי העיר שיסלח לו לרבי שמעון, ואז הוא אומר, לעולם יהיה אדם רך כקנה ולא קשה כארז. כיוון הכוונה רך גמיש, זאת אומרת היכולת להיות בגמישות מסוימת, לפתח גמישות עמוקה, היא בעצם מול המקומות שאני מזהה בתוכי שהם מקומות נוקשים. המקומות הנוקשים אלה מקומות שאני לא במודעות בהם. מקומות שאני לא במודעות. מקומות שאני לא בדיאלוג. מקומות שאני לא בשיחה. מקומות שאני בהם רודן. מקומות שבהם אני גורם לאחר להרגיש לא טוב עם עצמו. לא יפה. לא חכם. לא מספיק. אלה בעצם מקומות שבאמת אני בעצמי מרגיש לא טוב עם עצמי, לא יפה, לא חכם. יש לנו בקשה עמוקה להיות שם בגער חיית קנה, בגערה עמוקה. אם אני נכנס למקום שהגערה היא אלימה, אז זה בעצמו המקום הנוקשה שבי. זאת אומרת, אני לא יכול לרפא אלימות באלימות. לא מרפאים אלימות באלימות. כשאני מזהה מקום נוקשה, אני לא יכול לגעור בו באלימות. אם אני מתחיל לגעור בו באלימות, אני כבר לא אגיד כלום. כי הקנה זה גם היכולת שלי לדבר החוצה. אם אני רוצה לרפא את הדיבור שלי, ואני מזהה שהדיבור שלי הוא נגוע, אבל אני כל כך הורג דיבורים, אני לא אוכל לאפשר לעצמי בעצם להגיד שום דבר נכון. בגמרא מתואר מציאות שבן אדם מגיע, ומגלים החכמים שהוא חכם חצי כוח. זאת אומרת, הוא אומר כל מיני אמירות לא לעניין. ואז יש ביטוי מאוד מאוד כואב, שקראתי אותו פעם ראשונה, חשבתי שמנסים לרדת על הבן אדם. בן אדם לא כל כך הצליח בלימודים של התורה, ואומרים לו בעצם, האם רבך היה כותל קנים, הורג קנים, חותך קנים. בהתחלה כשקראתי את זה, חשבתי שמסתלבטים עליו, אומרים לו, תקשיב, אתה על הפנים של בן אדם. האם רבך במקום להיות רבי, הוא בעצם היה כותל קנים, לא יודע, גנן או לעסוק במשהו כזה. שחוזר על זה ככה, שעוסק סתם בדבר הזה, כן. בדיוק. שובר אותו. שובר אותו, יפה. יפה. ובעצם כותל קנים זה ביטוי מאוד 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 עמוק. זה בעצם להגיד, תקשיב, מה, אתה יצאת איך שיצאת, כי היו לך מורים לא מוצלחים. כי המורה שלך קטל אותך. כי כל תלמיד נקרא קנה. פלא גדול. כי כל תלמיד יש לו משהו להגיד בעולם. הרב, המורה, זה יכולת ההורים שלנו, יכולת המחנכים שלנו. האנשים שהשפיעו עלינו, בעצם אני מזהה, בעצם שאלו אותו, תגיד, מי הרג אותך? מי הרג אותך? איך הצלחת להגיד משהו כל כך כואב בעולם? כשאני אומר משהו כואב, אז כנראה שמישהו באיזשהו שלב בחיים
כנראה גם בצורה לא מודעת, הרג אותי, קטל אותי, קטל קנה, לא גער בי, כי הגערה היא בעצם מקום שלאו דווקא מגיע מתוך תוכחה, אלא מתוך מקום שהוא בעצם צועק לי, תהיה חי, תהיה חי, אל תמות. וקטילה זה בעצם, אתה לא שווה כלום, אתה מת, זה נקרא קוטל קנים, פלא גדול. פלא גדול. נקודת החיות, כשאני רוצה בעצם להחזיר אותה, לרפא אותה, אני מזהה שנקודת החיות נפגמה אצלי, ולכן אני מחזיר את החמץ לתקופה של ריפוי, של מצע, ריטריט של שבוע ימים, בלי מחמצת, בלי חמץ, אני בעצם חוזר לנקודת אמת של מיצוי שמרפא לי את נקודת העבר. אני בעצם מזהה שזה קשור לעבר שלי. החיה נפגעה בגלל מה שהיה. חיה נהפכת להיה. החטא נהפך להי. גם הקנה הוא מרמז על כאב מסוים. הקנה הוא גם כן דומה לאותי, רק שהרגל שלו היא ארוכה קצת. הקוף זה מרמז על עולם התדמית. עולם התדמית זה גם כשיצאתי ממציאות חיים מסוימת, אני עדיין נחז ברגל שלה. אני עדיין עושה כל מיני פעולות שמגרמו לי להרגיש טוב עם עצמי, אבל אני כבר לא מחובר אליהם שנים. זה כמו בן אדם שהוא לא מאמין באלוהים, לא מאמין במצוות, אבל הולך עם בגדים של אדם, אדם דתי. אני עדיין מחזיק בעצם משהו חיצוני, שהוא אמור בעצם להיות כיסוי למקום הפנימי שכבר יצאתי ממנו מזמן. הקנה הוא דווקא משאיר אותי בעבר, אם אני לא קונה אותו. אומר הזוהר שהקנה נהפך להינה. פלא גדול. הנה זה בעצם נקודה טובה. הנה אני. הנה השם. נוכח. החיה נהפכת להיה, מחזירה אותי לעבר, והקנה מחזיר אותי להווה. גער חיית קנה זה בעצם להחזיר אותי להווה האמיתי שלי, לעכשיו, באמת. כי אני לא בעניינים לגמרי, כי אני בעצם מחמיץ את ההווה שלי בכל יום ויום, שוב פעם ושוב פעם, בגלל נקודות עבר שבעצם קפאתי בתוכם, נחמצתי בתוכם, ננעלתי בתוכם. גער חיית קנה, כמו שאתה הזכרת, שזה נקודת הרגע, שאני הורג לנקודת עומק נורא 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 גדולה, שתזכיר לי מי אני. כשאני מצליח לזהות את המקומות הנוקשים שבתוכי, אז מתחיל הריפוי שלי במערכות יחסים. מה? כן, תודה. כשאני מצליח, מה אמרתי בעצם? תודה. כשאני מצליח לזהות את המקומות הנוקשים שבי, אז מתחיל הריפוי שלי האמיתי במערכות יחסים. זאת אומרת, יש לי מערכות יחסים שלמות שאני בכלל לא מזהה אותם כפגורות, כי אני לא מתייחס למקום הנוקשה כמשהו שהוא לא תקין. ברור לי שמקום נוקשה זה חלק מהחיים, ברור לי שאני יכול להיות רודן כלפי בן אדם שנמצא לידי, ברור לי שאני יכול להיות פוגעני, ברור לי שאני יכול להיות עם לב סגור או עם גבות צרודות, אבל הדברים האלה הם בעצם צורבים לאט לאט באופן מתמיד בבן אדם שנמצא לידי, וככל שאני לא בתשומת לב, לא נמצא שם בתשומת לב על המקום הזה, אז אני פשוט הורס לעצמי עוד ועוד מערכת יחסים שיכולה להיות מערכת יחסים מעולה, אבל ברגע שהיא מלאה ברגעים לא איכותיים, היא הולכת ונהיית חמץ. לא פשוט יודעים, האמת שזה דבר שאפשר לחלוטין לפספס. איך אני יכול לדעת שזה מקום נוקשה? אני צריך להיות בתשומת לב מול אנשים ולראות האם מול הבן אדם הזה נעים לי להיות אני עצמי.
האם נעים לי להיות אני ליד הבן אדם הזה? צריך להיות כנה, עם כף, כן. כף וכוף בטח מתחלפים. אני צריך להיות בעצם כנה, נכון. אני צריך לראות באמת איך אני מרגיש עם הבן אדם הזה. כי אם אני רואה שיש בן אדם מסוים שאני מרגיש איתו, באמת טוב, זה דבר נפלא. אבל אם בעצם במהלך יום שלם של מערכת יחסים, הוא נפגע 5 פעמים, ואני נעלבתי עוד 4 פעמים, ועוד 3 פעמים לא דיברנו, ואז אחרי זה חזרנו לדבר, אז אני מבין שיש שם מקום נוקשה מאוד מאוד רציני. ואם אני לא אצליח לרפא אותו, אז הוא ירוס לי את החיים. זאת אומרת, אם אני לא אצליח לתת שם תשומת לב נכונה למקום הנוקשה הזה, המקום הנוקשה הזה זה יהיה החיים שלי. עד כדי כך שאני אקרא בפי הבן אדם הזה, אדם נוקשה. ממש ככה. ואני לא אדם נוקשה. יש לנו אנשים שאיתם זה נורא קל לנו. איתם לא מתגלה החלק הנוקשה שלנו. בדרך כלל החלק הנוקשה הוא מתגלה דווקא במקומות עמוקים, מול אנשים שאנחנו יותר קרובים אליהם. אנשים שאנחנו יותר קרובים אליהם, הם מפעילים בתוכנו את המקומות הלא גמישים. המקומות הלא גמישים, הם צריכים לעבור תהליך של שבירה מסוימת. תהליך השבירה הזה, הוא יכול לרפא אותם, ואחרי זה להפוך לגמישות. זאת אומרת, המהלך זה נוקשות, שבירה, ואחרי זה גמישות. כן. אין פה. בעצם... אבל זה יקרה. נכון. נכון. זה מיד משפיע. נכון מאוד. זה מיד משפיע. זאת אומרת, כשאני מעיז להיות... גם הנקודה הנוקשת אצלי לא בהכרח הנקודה הנוקשת אצל הבן אדם שמולי. זאת אומרת, זה לא תמיד שנוקשה, זה שני נוקשים נמצאים. לפעמים אחד הוא נוקשה, והשני הוא נבח. חוטף המכות של הנוקשה. כן. הוא רק מחכה שהשני לא יהיה נוקשה. זה גם יכול להיות. לפעמים צורת הנוקשות היא לא נראית באותה צורה, באותה רמה. זה שתי צורות שונות של ביטויים של עצמנו. אז קודם כל העניין שלי הוא לזהות את המקום הזה. לדבר אותו. להגיד במקום, בנקודה הזאת, אני נוקשה. מול הבן אדם הזה אני נוקשה. מול עצמי במקום הזה אני נוקשה. אני מזהה. אני יכול לזהות שפתאום כשזה מתגלה במשהו דתי אני נהיה נורא נורא נוקשה. או כשזה מתגלה במשהו של ביטחון או של בטיחות אני נהיה נורא נורא נוקשה. או כשזה מתגלה בחינוך הילדים אני נורא נוקשה. יש נושאים מסוימים שמפעילים אותי והופכים אותי לאדם נוקשה. אדם נוקשה ולא רואה. אדם נוקשה ולא משוחח. אלה מקומות שבעצם מבקשים ממני קודם כל לעבור תהליך של שבירה. להבין שאני לא חי, שאני מת. הסיבה שאני כל כך נוקשה היא שבעומק אני מפחד למות. אני כל כך מפחד למות שאני לא חי. אני לא מעיז לחשוב שיש דרך אחרת לחיות את המערכת יחסים הזאת. הרגע שאני מסכים לעבור תהליך של שבירה, הוא הרגע, כמו שאני אמר בזוהר, שזה עתידה החטא לחזור לעצמה. עתידה נקודת החיות לחזור לעצמה ממקום אחר, ממקום גמיש. גאר חיית קנה. בעצם הופך להיות גאר היה הנה. אני גואר כדי להגיע בנקודת העבר שנקראת היה. ואני גואר בעצמי במובן העמוק כדי לחזור להווה. זאת אומרת, לא להישאר במציאות שהיא נראית כמו הווה, אבל בעצם היא לגמרי כבר לא בהווה. הקוף מובא בספרי החסידים, הקוף של הקנה, היא מרמזת על תדמית, מלשון קוף. חקיינות. עוד קוף היא מרמזת על חקיינות, כן.
המקום של הקוף, שהוא בעצם המקום התדמיתי שבתוכי, הוא גורם לקנה שלי לא להוציא את הקול האמיתי שלי. בעצם כדי שהקנה יוכל להוציא את הקול האמיתי שלו, אז הקנה בעצמו צריך לגאור. זאת אומרת, להיות בגערה מסוימת, להוציא מתוכו את האור שנמצא בתוכו. גער חיית קנה, זה תעיז בעצם להוציא את הקול האמיתי שלך מתוכך. ככל שאני מצליח יותר ויותר להוציא את המקום הזה, אז אני מצליח לקנות לי חבר. זה הקניין האמיתי. בן אדם הזה שאני בעצם פגעתי בו במשך הרבה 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 זמן, אני יכול עכשיו לקנות אותו. איך אני קונה אותו? בתוך יכולת של הרבה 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 פעמים, שאני פשוט מצליח לאט לאט לגלות את ההבל האמיתי שנמצא בתוכי. את הגערה העמוקה שנמצאת בתוכי. את החיות האמיתית שנמצאת בתוכי. אני מדבר רק על עצמי. אני מדבר על גערה רק על עצמי, לא על גערה דווקא על בן אדם אחר. זאת אומרת, הגערה שאני מתאר היא גערה באמת שאני גוער בקנה של עצמי, בחלק הנוקשה של עצמי, דווקא לא בחלק הנוקשה של הבן אדם שמולי. כשאני מזהה בן אדם נוקשה, שהוא מאוד מאוד נוקשה, אז אם אני אעיז להיות אני עצמי, זאת תהיה הגערה הכי אמיתית שיכולה להיות בשבילו. אני לא צריך לצעוק עליו ולהגיד לו, איך אתה מתנהג? יא חתיכת נוקשה שכמוך. אף על פי שזה מאוד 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 מגרה. אבל בעצם, גערה יותר עמוקה תהיה שאני אעיז להיות אני עצמי. זאת אומרת שאני לא אתן לבן אדם לחדור לגבולות שלא נתתי לו להיכנס, ואני אסכים להיות אני עצמי. ככל שאני אסכים להיות אני עצמי, הבן אדם שלידי הוא ייזכר מי הוא עצמו. פלא גדול, ממש. העבודה שלי הוא לא לתקן את הבן אדם שנמצא מולי, אלא כשאני רואה שהבן אדם שמולי הוא מעורר סביבי נקודה נוקשת מאוד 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 חזקה, אני חוזר להיות בגיער חיית קנה על עצמי. זאת אומרת, אני מעיז להוציא את נקודת החיות שבי ביותר צורה, יותר בולטת, שהיא לא תוכל לאפשר נוקשות מולי, כי אני לא מקבל נוקשות. נוקשות יכולה להתבטא בצורה של להיות, אני רואה בן אדם שהוא נראה מקופח מאוד, זו צורה נוקשת שיכולה להגיע אליי. אני רואה בן אדם שהוא באלבון, זה גם נוקשות. אני רואה בן אדם שהוא קורבנות, שהוא נפגע. כל אלה דוגמאות לנוקשות, לא רק עצבים או כעסים, בכלל לא. בדרך כלל נוקשות היא לא מתגלה בעצבים או כעסים. בדרך כלל נוקשות היא מגיעה דווקא במקום של נפגעתי ממך. אבל כל כך נפגעתי לך שעכשיו אני ארוג אותך על זה. שנוקשות צריכה לבוא לידי ביטוי? כנוקשות? שאלה יפה. בבקשה. נקישה. בן קיש, מרדכי. שריות ופורים. בן יאיר, בן קיש, מה? נשיקות, יפה. נכון. יפה מאוד. הקנה הוא מחבר, נכון מאוד. והנוקשות היא מנתקת. נכון, רוח ממללה. שעוברת מקומות. יפה מאוד. כשעשיו מגיע ליעקב, אז הוא...
כן, כן. זה אחות שעושה הצגה, אבל, אבל נוקשות שאנחנו מדברים עליה היא נוקשות בעצם שהיא לא מודעת, שזה בעצם הנוקשות שהיא לא בחירית. אם אני עושה, לוקח כאסטרטגיה בעצם להיות עם גבול ברור, כשאני מזהה מקום שאין בו גבול, זה דבר נפלא מאוד. אבל זה, אני יכול להתנהג בצורה נוקשה, אבל אני לא נוקשה. בכלל לא. זאת אומרת, זה מגיע מתוך מקום שאני מאוד מאוד אוהב. אדרבה, אם אני בעצם אתן לבן אדם עכשיו לבלוע אותי, או לטפס לתוכי, או לרמוס את המקום הזה שנמצא, אני אחייך, או נגיד זה שנפגע, אני אנסה לפייס אותו ולרצות אותו ולשמח אותו, זה מגיע מהמקום הנוקשה שבתוכי. הרכות הזאת היא לא רכות, היא לא גמישות. היא מגיעה מתוך מקום מאוד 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 נוקשה, אני נורא נוקשה עם עצמי, שאני באמת חושב שאם הבן אדם הזה נפגע, כל הזמן זה בגלל שאני פוגע בו. זה להיות נורא נורא נוקשה עם עצמך. ודווקא להיות סלחן עם עצמי, להיות גמיש עם עצמי, זה לזהות שהבן אדם הזה הוא כרגע עובר כל מיני הבעות פנים קשות. הוא עובר בעצם סרט דינמי מטורף עם עצמו. הוא ממש נמס בחום של 90 מעלות. ואני מבין שזה לא קשור אליי בכלל. הקשר היחיד שיש לי עם זה זה שאני יכול אולי לסייע לו. אתה רוצה אולי שאני אזמין אמבולנס? אני רואה שאתה מאוד סובל. יש לנו בעצם בקשה עמוקה, בעצם לזהות את נקודות הנוקשות שבתוכנו, כי הם לא הרבה נקודות. הם בדרך כלל נקודות ספורות, אבל שברגע שכל פעם שאני מצליח לזהות כזאת נקודה ולרפא אותה, אז הדיבור שלי הוא משתנה לגמרי. הקול שלי הוא משתנה לגמרי. הנשימה שלי משתנה לחלוטין. כל אזור הקנה עובר שינוי עמוק. פסח, אריזל אומר שפסח זה אותיות פסח, שזה בעצם לשון דיבור, שהפה משוחח. וזה גם קשור לדבר הזה, שזה ריפוי בעצם הקנה. פלא גדול. נקיונות לפסח. אספר לכם איזה מעשה. מעשה לא פשוט בכלל, שסיפרה לי אותו מרת אשתי היקרה. לא הייתי סגור על זה שבכלל צריך לספר אותו, אבל ספר אותו. כן, מאלה, הלא פשוטים. טוב, רבי אהרון הגדול מקרלין, הוא היה תלמיד של המגיד ממזריץ'. המגיד ממזריץ' היה תלמידו של הבעל שם טוב. רבי אהרון מקרלין היה בעצם כל שנה ושנה נמצא עם ה... בעצם הוא היה באותה שנה עם המגיד ממזריץ', והאיש בן 36 הגיע אל המגיד ממזריץ', ופסח מתקרב והוא מרגיש שהוא צריך לחזור הביתה לקרלין. ניגש לרבי ממזריץ' ואומר לו, שמע רבי, נראה לי אני לא אהיה איתך בפסח, סבבה? אני הולך לקרלין הביתה. אומר לו, בטח, מה שאתה צריך לעשות? אומר לו, אני הולך. טוב, תצליח. תודה. להתראות. להתראות. הוא יוצא מהחדר, המגיד ממזריץ' קורא לתלמידים שלו, אומר לו, תקשיבו, תרדפו אחריו, אל תיתנו לו ללכת. אומרים לו, אבל הרגע אמר לך להתראות. אמר, כן, אל תיתנו לו ללכת, חבל. טוב, רצים אחריו, אומרים לו, רבי אהרון, שמע, עזוב, אל תלך. למה לך ללכת? בוא תהיה איתנו בפסח. לא, לא ראיתם שהרגע נפרדתי מהמגיד ממזריץ', מהרבי. אני הולך. אמרו לו, כן, אבל עזוב אותך מללכת, שער איתנו. יהיה כיף. פסח, מסובים, מרור, רבי. תשער. אמר להם, לא, לא, אני הולך. אחרי כמה זמן שמנסים להפציר, אמרו לו, תקשיב, האמת... המגיד ממזריץ' בעצמו שלח אותנו לעכב אותך. אומר להם, אבל אני נפרדתי ממנו רגע, ואמר לי שזה בסדר. טוב, אני אלך אליו. ניגש, אומר לו, תגיד רבי, מה, אתה חושב שאני צריך להישאר? לא. חשבתי שקראת לתלמידים שיעקבו אותי. אני לא קראתי להם. אתה רוצה ללכת? תלך. אומר לו, לא יודע, אני חשבתי ללכת. אז תלך. מה שאתה מרגיש. חשבתי שאתה רוצה שאני אשאר.
אומר לו, אני רוצה שתעשה מה שטוב לך. זה הכי חשוב לי. אתה תהיה איפה שטוב לך. טוב, אז אני הולך. אז להתראות. הוא יוצא משם, המאגית קורא לתלמיד, הוא אומר לו, אל תתנו לה לצאת. הוא אומר לו, שמע, אנחנו ניסינו את זה עכשיו. רצים אחריו התלמידים, אומרים לו, שמע, תשאר, לאיפה אתה הולך? אומר לו, שוב פעם באתם אליי. אמרו לו, אנחנו, באמת, הוא שלח אותנו שוב פעם. אומר לו, אתם לא רציניים. מה הולך פה? מה זה הדבר הזה? ניגש שוב פעם אל המאגיד, ושוב פעם המאגיד אמר לו, תקשיב, חשוב לי שתעשה מה שטוב לך. זה העניין. זאת אומרת, אני לא אצור אותך. אתה תלך, ואתה תעשה מה שטוב לך. ודרכך לשלום. נפרד. וככה במשך 3 או 4 פעמים חזרו עוד פעם ועוד פעם התלמידים, והוא, רבי אהרון, ראה את הדבר הזה ואמר, כנראה שהרבי יש לו איזה יצר הסתלבטות רצינית ויותר. יש לו מדי פעם, חסדים היה להם עניינים מדי פעם של צחוק, ואמר, אני ממשיך הלאה. הגיע רבי אהרון לקרלין, וכשנכנס לביתו הרגיש לו טוב ונפטר. כן, סיפור כואב. לכן לא ידעתי מספר לכם אותו. הגיעו התלמידים לרבי מגיד מיאסר ואמרו לו, למה? למה נתת לו ללכת? הסתכל עליהם מגיד מיאסר ואמר להם, חברים, גם כשזה קשור למוות, בן אדם עושה לעצמו את הבחירות שלו. אף אחד לא יכול לבחור במקומך. כן. לא, אבל הוא בחר להיות שם דווקא. הוא לא בחר למות כמובן, אבל הוא בחר דווקא ללכת לשם, והיה לו איזה קריאה כזאת. יש לנו בעצם את התנועה הזאת שהמגיד ממזריץ', הצד הקשה של הסיפור הזה, אולי הכואב, שהמגיד ממזריץ' הוא בעצם, הוא לא התעקש. אפילו כשהוא זיהה בעצם שיכול לצאת שם המקום של פחד מהמוות בעצמו, הוא בעצם זיהה שבן אדם בוחר לעצמו חיים. לא יודעים אם המגיד ממזריץ' שעה שרבי אהרון מקרלין ימות כשהוא יחזור לקרלין, או שהוא ראה שזה משהו לא טוב קורה שם, אבל בוודאי שהוא הרגיש שזו סיבה מסוימת שהוא צריך להישאר. אבל הוא גם ידע שאתה לא יכול לבחור בשביל הבן אדם שלידך. כמה פעמים אנחנו בטוחים שאנחנו רוצים להציל את הבן אדם שנמצא לידינו, כי הוא חולה, כי הוא לא רוחני כמונו, כי הוא לא שומר על תזונה כמונו, כי הוא לא מכוון כמונו. כל מיני מקומות שאני אומר, אם אני לא אציל אותו, אז מי יציל אותו? בא המגיד ממזריץ' ואומר, תקשיב, אל תציל אותו. תן לבן אדם לחיות. ואתה יודע מה? אפילו אם הוא ימות חס ושלום, תן לבן אדם למות. כן. זה כואב, כי המגיד ממזריץ' מאוד מאוד היה מחובר לרבי אהרון מקרלין, לא זלזל בו בכלל. ההסתכלות הזאת שבעצם מבינה שמהלך החיים שלנו הוא צריך להיות בלי ההיסטריה שלו, היא שורש המקום שמרפא את הנוקשות. המקום שאני מצליח אופה. המקום שאני מצליח לרפא, השם ישמור. זה כולל הצ'יזבט הזה, זה היה ממש מפחיד. המקום הזה שאני מצליח לרפא את הנוקשות, זה המקום שאני מרפא את הפחד שלי מהמוות בעצמו. יש לנו את התפילה הגדולה, לאכול מצה בשמחה בפסח, בשמחה שנגאלנו מעצמנו, מהנוקשות של עצמנו, שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. יש לנו תפילה גדולה לקנות מערכות יחסים אמיתיות עם הילדים שלנו, עם ההורים שלנו, עם בני הזוג שלנו, עם עצמנו, להיפרד מנוקשות ולקבל גמישות.
כן, זה המצות קשות כי אנחנו לא יודעים להכין מצות. הם בעיקרון מצות רכות. כן. הנה אני כולי שלך, עשה בי כרצונך. אני באתי ריק, אני נכנע, ליבי נטו לחסדך. גם אם הכל יישלל בבני, בתוכי קולך אשמע. גם אם הכל יישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. מן הכאב הוא ירימני וימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירימני וימלא ליבי באהבה. הנה אני כולי שלך, עשה בי כרצונך. אני באתי ריק, אני באתי ריק, אני נכנע, ליבי נתון לחסדך. גם אם הכל יישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. גם אם הכל יישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. מן הכאב הוא ירימני וימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירימני, ימלא ליבי באהבה. הנה אני כולי שלך, עשה בי כרצונך. אני באתי ריק, אני נכנע, ליבי נתון לחסדך. גם אם הכל יישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. גם אם הכל יישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. מן הכאב הוא ירימני, ימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירים שם עליכם, ימלא ליבי באהבה. גם אם הכל
להישלל ממני. בתוכי קולך אשמע, גם אם הכל יישלל ממני. בתוכי קולך אשמע, מן הכאב הוא ירימני, ימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירימני, וימלא ליבי באהבה. ליבי באהבה. הוא ירימני וימלא ליבי באהבה. פשש.